בוא. ענבר, אתה בסדר? אל תזיז אותי. מה קרה? אל תזיז אותי. מה קרה? בסדר? אני לא חושב שאני בסדר. רגע. אל תיגע בו. אפשר להוציא לך? אל תיגע בי. אפשר להוציא לך את המשקף? אל תיגע בו, תתקשר מהר לאיזה שיביא את המדריך. אל תיגע בי. מה אתה מרגיש? אני לא מרגיש את הרגליים. לא! חכה. הוא לא מרגיש את הרגליים. אל תיגע בו. שקט. אל תיגעו בו. חבר'ה, רגע, לאט. תרימו טלפון. רגע. מה הטלפון של רועי? גסני. מה אחי? אני לא מרגיש כלום. תקשיב. אל תיגע בו. אל תזיז אותי. גסני. תוריד לו רק את המשקף. אוקיי, זה היד. לא בסדר. איפה קיבלת מכה? אל תזיז אותי. תקשיבו, אל תזיזו אותי בכלל. אל תזיזו אותי. קרסני. אל תזיז אותי, אבל תקשיב. אל תזיז אותי. אתה שומע אותי? אני שומע. כמה אתה... תקשיב. שקט, אני יכול לדבר? שקט. תקשיב. אני לא מרגיש את הרגליים. נו. אוקיי? אני מצליח בקושי להזיז את היד. כן. איפה קיבלת מכה? בצוואר. איפה המדריך המשיך? איפה השני? תן לו, זה לא קרה. איפה הטלפון שלך? גדעון, אני רוצה לראות שאין לו עזוב אותו. אתה יודע לטפל בפצוע או לא? אחי, אתה לא יודע. אני הרבה יותר טוב. אני רוצה רגע שתפתחו. אל תזיז לא אותי. להזיז אותו. כי איפה קיבלת מכה? בצוואר. איפה? פה בחלק הזה? אתה מרגיש את הצביטות שלי? אני מדבר איתו. אתה מדבר את הצביטות שאתה מרגיש? לא. לא. אני מרגיש טיפה. אמרנו, נעזוב כרגע קצת, בסדר? אל תזיז אותי אבל. תזיז את היד השנייה. אסי, מה הטלפון של רועי? יד שמאל. יד שמאל, זה יד ימין. יד שמאל, יד שנייה. תיגע בו, נו. אתה מרגיש? בקושי. קושי זה טוב. לא, מרגיש. לאט. אל תיגעו בו, אבל. You need to call someone if he probably fell. יש לך, אתה מרגיש חם באיזה מקום? לא. אין לי דם. רוי, להירגע. רוי, להירגע. הצוואר. לא להזיז אותו, תנו לו טיפה לאט. תוציא לו את הזנות, תעזור לו. שירגע. הצוואר, חטפתי מכה בצוואר ואני לא מרגיש טוב. אנחנו צריכים לסובב אותו. לא לגעת! אל תתעסק. אל תיגע בו, אח שלי. תן לו 5 דקות. גדעון, תן לו 5 דקות. תן לו כמה דקות להירגע. אני לא חושב שכדאי שתזיזו אותי. אוקיי, אני קודם לא כל, חושב שכדאי שתזיזו אותי. שנייה, אתה מצליח לנשום טוב? אני נושם בסדר גמור. איפה חטפת את המכה לפי בצוואר. בצוואר. אני חושב שאני חטפתי בצוואר. אוקיי, חטפת לצד הזה? הראש נזרק לי אחורה. אוקיי. תנו לו טיפה לנוח, תנו לו טיפה לצאת מהטראומה. רועי, תנסה לתת לו שיסתובב לבד. שהוא יסתובב. שנייה. תקשיב, חבר'ה, זה לא עובד ככה, אתם מדברים שטויות. אל תזיז אבל אותי. רק תעשו שנייה שקט, בסדר? אתה מרגיש את היד? אני לא מרגיש. אל תזיז. אל תזיז שנייה. אתה מרגיש את זה? לא מרגיש. אני חייב, אני צריך תקשיבו. לדעתי אני צריך פינוי מושג פה על אלונקה.